הייתי בן אדם מאוד אפרורי לפני. ומאז שהתחלתי לנוע, אז נכנסה הרבה יותר חיוניות וחיות לחיים שלי. וזה גם ברמה של חיוניות וחיות מתוך עצמי, וגם אני מרגישה חלק מקהילה מאוד כיפית של אנשים מאוד איכותיים, שהם החברים הכי טובים שלי. וזה, כולם אנשים מאוד זמינים, מאוד קל להיפגש איתם, מאוד קל לארגן דברים. כולם באים בשמחה, כולם נהנים לרקוד, כולם נהנים לשיר, כאילו מה? כל חלום חיי התגשם, וזה כרגע המרכז של החיים שלי, זה החיים מחוץ לעבודה והחיים הקהילתיים שלי, עם כל החברים שלי. אז זה נורא כיף שיש מלא חברים. לגמרי כיף, נשמע מדהים, ממש זה מדהים, חזק. זה מרגש אותי כל כך. נכון, אתה אתן חלק יודעות מאוד שזה משמעותי החלום בזה, שלי. אתה יודע, אתה חלק מאוד משמעותי. הקהילה שיצרת. זה מאוד משמעותי. מדהים, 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 זה כל כך משהו מרגש אותי, לסיום, כל כך רויטל? אנחנו עמוק. ממש לקראת הסוף. שיהיה בהצלחה, תהנה בביקור בארץ. תפיץ את מקצבי הלב, אני מאוד מאמינה במבנה של מקצבי הלב. ושזה צריך לתפוס מקום ביותר ויותר מקומות. וחיבורים, חיבורים והקשבה, זה המהות, חיבורים הללויה, והשכבה הללויה, והקשבה. רויטל, רויטל, תודה, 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 רויטל, נציץ. תודה, אור, תודה לנו, ברכות עלינו, תודה, תודה, תודה תודה. לנו ולך ולך ולכולנו, ונתראה בקרוב. תודה. נתראה בקרוב, להתראות, יהוו! חיבוקים.